יום חמישי, כ"ה בשבט תשע"ו. אז מסביר על זה רש"י, מתחילים את הפרשה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אומר רש"י הקדוש, אשר תשים לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים. דהיינו, אומר רש"י, שאם אתה הולך, ואתה הולך לבית דין של הגויים לערכאות, ובבית דין של הגויים הם מאוד אוהבים את היהדות, והם אומרים, אנחנו מוכנים לדון אפילו לפי דין התורה, אין בעיה, הכל טוב ויפה. במקרה כזה, הרי זה, אומר רש"י, הרי זה חילל את השם. בואו נראה את זה בפנים, לשון הזהב של רש"י. אומר רש"י, לפניהם ולא לפני גויים, ואפילו ידעת בדין אחד שהם דנים אותו כדיני ישראל, אפילו אם ידעת, אל תביאהו בערכאות שלהם, שהמביא דיני ישראל לפני גויים מחלל את השם ומייקר שם עבודה זרה להחשיבה, שנאמר, כי לא קיצורנו צורם ואויבינו פלילים. כשאויבינו פלילים זה עדות לעילוי יראתם, זאת אומרת, ברגע שאנחנו אומרים שאויבינו שהם משתחווים להבל בריק, ועכשיו שאנחנו נסכים שהם יהיו הדיינים לפנינו, אז זה מראה שכאילו הנה העבודה זרה שלהם עזר להם. זה כמו שהגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, לפני עדן של עובדי כוכבים, אז נאמר שם אסור לעשות אתם עסק. למה? כי הגוי מגיע ליהודי ואומר, בוא נעשה ביזנס. ברגע שהגוי עושה ביזנס עם היהודי והצליח, אז הוא הולך לעבודה זרה שלו ואומר, תודה רבה. אז אסור לנו לגרום ששם שמיים יתחלל בפיך. אגב, יש דבר שאנחנו יודעים שהוא מאוד חמור. הגמרא אומרת, ושם אלוהים אחרים לא תזכירו ולא ישמע על פיכם. אומר רש"י הקדוש, מה? לא שומע? מה הכוונה? אומרת הגמרא, שלא תאמר לאדם, שמור לי בצד עבודה זרה פלונית. זאת אומרת, להגיד לבן אדם, בוא ניפגש ליד הכנסייה הזאת והזאת, בן אדם עובר על לב של שם אלוהים אחרים, לא תזכירו ולא ישמע על פיכם. מה? או ביום פלוני, באותו יום של עדן, זה בעצם הבעיה שתאריך לא עזיב את תאריך עברי. אומרים שהברון רוטשילד, אדמונד דה רוטשילד, הוא היה בן אדם ירא שמיים גדול, לא אדמונד דה רוטשילד, הסבא של אדמונד רוטשילד, אז הוא היה בן אדם ירא שמיים גדול. יום אחד הוא לקח סופר, וסופר טוב, ירא שמיים וכותב כמו שצריך, והוא אמר לו, תכתוב לי ספר תורה, וכתב לו, וכל חודש הוא נתן לו כסף. טוב, אחרי כמה זמן, אחרי גמור את החצי ספר, ואז ניגש אליו הברון רוטשילד ואמר לו, כמה אני עוד חייב לך? אז הוא אומר, בדצמבר קיבלתי ככה, באוקטובר קיבלתי ככה, בנובמבר... אמר לו, מה? אתה מזכיר תאריך לועזי? סופר כמוך, אני לא רוצה. קח כמה שמגיע לך, לא רוצה שתכתוב ספר תורה. צריכים להיות צמוד ליהדות, מה שנקרא. כמו שדיברנו, האווירה צריכה להיות אווירה יהודית. ולכן, אנחנו צריכים לדעת דבר אחד יסודי. מי שמבין את התורה, זה בן אדם שיש לו נפקמינה בתורה. אתה מכיר את הסיפור הזה המפורסם, המהר"ל דיסקין פעם אחד, ישב בבית דין, והגיעה איזו אישה אחת לקבל גט ביחד עם בעלה, הגיעה איזו אישה אחת לקבל גט מבעלה, אז אתה יודע, זה לא הולך דיון אחד, זה הולך דיון אחד ועוד דיון ועוד דיון, ככה לאט לאט. בדיון החמישי הגיעה כבר לקבל את הגט, הגיעה היא ובעלה והכלב שלהם, הם היו אנשים מאוד מודרניים, והמהר"ל דיסקין מסתכל ואומר, נעצור את הדיון, נדחה את זה לפעם הבאה. אמרו לו, מה? ביררנו את הכל, זה בעלה, נדחה את זה לפעם הבאה. אמר להם, תחקרו שזה הבעל שלה. שלחו השתי אנשים אחריהם, וראו שאמרו לה ביי ביי, היא הולכת לבית אחד, הוא הולך לבית שלי. מסתבר שהבעל שלה זה מישהו אחר, אז מה היא רצתה לעשות? לא היה כמו היום תעודת זהות וצילומים והכל, היא רצתה לקבל גט מבעלה. הבעלה לא רוצה לתת לה את הגט. אז החליטו שהיא תבוא לבית דין עם איזה מישהו, אתה הבעל? כן, אני הבעל. קוראים לך ככה? כן, קוראים לי ככה. הוא ייתן את הגט, יש לה גט ביד, קיבלה את הגט מבעלה והכל טוב ויפה. עכשיו אתה תגיד לי, איפה אתה ידעת את זה? אמר להם, חבר'ה, כתוב בפירוש, בית דוד דינו לבוקר משפט. הגמרא מסכת סנהדרין אומרת שמאיפה יודעים שצריך להקפיד בדין תורה? בית דוד דינו לבוקר משפט והצילו גזול מיד עשוק. זאת אומרת, זה אפשרות ראשונה איך שדיין צריך להיות. אפשרות שנייה, כתוב, אמור לחוכמה אחותי את. אם בן אדם יודע את התורה, כמו שבן אדם יודע שאחותו אסורה לו, שאסורתו אסורה לו, אותו דבר גם כן כאן, סליחה, אמור לחוכמה אחותי את,
ודבר שני כתוב, אז שאם בן אדם יודע, כמו שבן אדם יודע שאחותה אסור לקחת, דיינים צריכים להיות בקיאים לכל הדיני תורה. בצד שני כתוב, הם דינו לבוקר משפט. מה זה לבוקר משפט? כמו בבוקר, כולם יודעים זה בוקר, אף אחד לא יכול להתווכח. אותו דבר גם כן כאן. שמעתי מחר עובדיה זכרונו לברכה, למה צריך דווקא את שתי הפסוקים האלה? אז נדמה לי הוא הביא את זה בשם הגאון מווילנה. אז הוא אמר ככה, שדיין צריך להיות מומחה בשתי דברים. דבר ראשון, צריך לדעת את ההלכה, כמו אמור לחוכמה אחותי את. זה שאחותי אסורה עליי, זה דבר של הלכה. דינו לבוקר משפט, זה כמו צריך להבקיר גם כן את המציאות. המציאות היא שאם זה בוקר או לא בוקר. זאת אומרת, דיין צריך גם לדעת את המציאות, וגם דיין צריך לדעת את ההלכה. אומר, אני ראיתי זוג מגיעים. עכשיו, זוג שמתגרשים, במיוחד אז באותו תקופה, הבעל מגיע, צועק על האישה, האישה צועקת על הבעל. הכלב הגיע, והכלב, ומגיע לבית הדין, הכל מתורבתים, אבל יש ריב ביניהם. ראיתי את הכלב הולך מהבחור, מהגבר לאישה, מהאישה לגבר. אומר, אם היה ריב ביניהם, הכלב היה נדבק או לגבר או לאישה, תלוי למי הוא שייך. ראיתי שהכלב עובר מאחד לשני, אני רואה שאין מריבה ביניהם. אין מריבה ביניהם, כנראה שהם אלה לא שצריכים להתגרש. זה בעצם היסוד הזה. צריך לדעת גם את המציאות. אתה יודע שפעם אחד אצל רב שמואל סלנט, הגיע פעם איזה ילדה, בזמננו היום אתה קונה עוף, העוף כבר מוכשר וכבר עם הכשר וכבר מלוח וכבר בדקו את זה אם זה כשר או לא כשר. פעם אחד לרב שמואל סלנט הגיע איזה ילדה קטנה אחת והיא אמרה לו, אמא אמרה שתבדוק לי אם העוף כשר או לא כשר. בודק, אומר לה, תגידי לאמא שהעוף כשר, אבל תגידי לאמא שתביא לי בבקשה את העוף השני. אז בזמנם, בקושי היה לאנשים עוף אחד. שתי עופות? בקושי. מאיפה הרב שמואל סלנט יודע שיש עוד עוף? אומר, וואלה, הוא חוזר הביתה. אומרת, מה? הרב אמר שהעוף הזה קשר, אבל הוא רוצה את העוף השני. הגיע העוף השני, הרב בודק, אוי, יש בעיה. אמרו לו, מאיפה אתה יודע? בטח, זה רוח הקודש. אמר, חבר'ה, זה לא רוח הקודש ולא שום דבר. פשוט. הילדה הביאה לי עוף. אמרה, אמא שאלה אם זה כשר או לא כשר. מסתכל, אני רואה, אין שכן שאלה. העוף חלק. אומר, עוף כזה לא שולחים לרב. כנראה שהיה עוד עוף, והתבלבלו, זה כל העניין. זה צריך לקחת, להכיר את המציאות הזאת. יותר מזה, אתה מכיר את זה שרבי יוסף חיים זוננפלד בירושלים, יום אחד הוא עבר באיזה מקום, ורואה איזה תרנגולת אחד, עם מלא מלא קינים. אז הוא אמר לו, התרנגולת הזאת היא טרפה. לקחו אותה, שחטו אותה, מסתבר, היא טרפה. מאיפה הרב יודע? הוא אומר, מה, פשוט, יש לה קינים. לא, אז מה? גם לבן שלי יש קינים, אז מה הוא? לכל ילד מיוצא יש קינים. הוא אומר, לא, לא, לא. תרנגולת, הקדוש ברוך הוא ברא אותם, שיהיה להם קינים, והם אוכלים את הקינים שלהם. מסתובבים ימינה ושמאלה והכל. אומר, ראיתי את התרנגולת הזאת, והתרנגולת הזאת, יש להם צד אחד קינים, בצד שני, הכל פנוי. היא לא יכולה להזיז את הראש. היא לא יכולה להזיז את הראש, נשבר לה שמה, בחוץ של השדרה משהו. נשבר, שחורות של סדרה, אז זה בעצם זה טרפה, וזה מה שאתה רוצה להגיד. הרבה ישראל צריכים לדעת, הם לקחו, מי שלקח את החוכמה שלו מהעולם וגם נכנס לתורה, אז התורה זה נהיה כמין סלט, אתה יודע, זה דתי, לאומי, זה קודש, חול, בוץ, הכל. אבל מי שתקבל את החוכמה צריך להבין את החוכמה של התורה. אנחנו ראינו, לא בפרשה שלנו, בפרשה שלנו דוגמה, דיברנו לגבי עבד עברי, נכון? אז יש לנו בעבד עברי שש שנים יעבוד, ובשביעית, התורה אומרת בספר דברים, כתוב כי טוב לו עמך. אומרת הגמרא מסכת קידושין, מה זה עמך? עמך במאכל, עמך במשקה, במשתה. מה הכוונה? אומר מכאן לדו חכמים, אם יש לאדון קרית אחד. אם יש שתי קריות, קר אחד לי, קר אחד להם. אבל אם יש לאדון קרית אחד, אז אומר, אני לא יכול לקחת את זה, למה? מכיוון שזה לא עמך, העבד בלי קרית. לא אני ולא הוא ייקח את זה, זה מידת סדום, מידת סדום, זה לא, גם לי, גם לך לא יהיה. אז מה נעשה? ניתן את זה לעבד. זה כי טוב לו עמך, עמך במעקל, עמך במשתה, אתה לא יכול לאכול סטייקים ולתת לו סלט עם טחינה. אתה אוכל סטייק, גם הוא יאכל סטייק. אבל באמת אני לא מבין, מה הולך פה? מהאדון. לא, מה הולך פה? אז מכאן למדו חכמים, אומרת הגמרא, שכל מי שקנה עבד עברי, קונה אדון לעצמו. עכשיו, אני את זה בכלל לא זכיתי להבין. למה אני לא מבין את זה? מסיבה פשוטה. בואו נראה. תגיד לי, אנחנו יודעים שבן אדם הלא פרוס לרעב לחמך.
זאת אומרת שבן אדם עושה צדקה, צריך שיהיה לך לחמך, שיהיה לך לאכול, ותן לו פרוסה. אבל העיקר נמצא אצלך. תגיד, אני שואל לכם שאלה. אתה גר בבית ויש לך קרית. יש לך שכן עני שאין לו קרית. יש לך מצווה לתת לו את הקרית? מצוות חסד? אם אתה בן אדם מרח לך, תיתן לו את הקרית. אבל אין שום חיוב על זה. למה? כי אם לך יש חיוב לתת לו את הקרית, לא יש חיוב גם לתת לך את הקרית, כי כל אחד צריך לתת חסד. אז הקרית יעבור מחלון לחלון כל הזמן, ואף אחד לא יקבל את זה. אז איפה רואים בדבר כזה? סתם ככה אנחנו תמיד יודעים שחייך קודמים, אבל שם הגמרא מדברת לגבי חיים ומוות אולי, אז אפשר לומר. אבל ברעיון, אנחנו יודעים איך אמר חפץ חיים? ואהבת לרעך כמוך, מה הכוונה? אומר, אם בן אדם לא אוהב את עצמו, הוא לא יכול לאהוב את הבן אדם השני. אז עכשיו, אם אנחנו אומרים שבמצוות חסד, אז בן אדם לא חייב לתת לשני אם יש לו רק דבר אחד בשבילו. מה קרה אצל העבד עברי שפתאום התורה אומרת, חביבי, אותו בן אדם, הוא מקבל את הקרית ואתה לא. איפה ראינו היגיון כזה בתורה? אפשר להבין את זה על ידי משל. לא משל, על ידי מקרה. אני שואל אותך שאלה, יש לך קרית? ולשכן שלך אין קרית. אבל לשכן שלך יש כאבים בצבא. הוא בלי קרית לא יכול לישון. כאבים איומים. האם שמה כבר יש מצווה לתת לו או לא? שמה הרבה יותר יש מצווה לתת לו את זה. אם זה חיוב לא חיוב, לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, אבל אני רוצה לגשת לרעיון. למה יש מצווה כבר לתת לו את זה? אדוני, אתה עם קרית, בלי קרית, יותר נוח פחות נוח. בן אדם הזה, זה בשבילו. בלי קרית, יש לו כאבים. בלי קרית, הוא סובל. אם אנחנו הבנו את הדבר הזה, אז עכשיו הכל מובן מצוין. לגוי הזה יש כאב בצוואר, אבל איפה הכאב בצוואר? זה בנפש שלו. לעבד כנעני הזה. לעבד עברי. לעבד הזה יש לו כאב בצוואר. אבל איפה הכאב בצבם? זה כאב בצבר בנפש. מה אני מתכוון? היה פעם אחד הרב רב רובל שרבני שיהיה בריא, הוא תמיד היה אומר, יום אחד היה לילה, קיבלתי סטירת לחי בגב. יש כאן בנפש גם כן את הכאב. למה? אם אני לא נותן לך קרית, אז לא נותן לך קרית. אז אתה בלי קרית, אני עם קרית. אבל אם אתה עבד שלי ולא נתתי לך קרית, אז מה אתה חושב? למה הוא מתייחס אליי ככה? כי אני עבד. אומר, העבד הזה, מכיוון שהוא עבד, כל דבר שהוא לא מקבל, הוא מרגיש מושפל. וברגע שהוא מרגיש מושפל, שפל, אומרת התורה, את זה אנחנו לא רוצים. אתה צריך לדעת דבר אחד. אם זה היה אנשים שווים, אז אתה, אם אני בלי. אבל אם זה אנשים שעבד ואדון, יגיד, זה בגלל שהוא אדון ואני עבד. העבד משפל עד כדי כך, אנחנו לא רוצים, אנחנו לא מוכנים להשפיל את הדבר הזה. לדוגמה, אומר אז החפץ חיים ככה יסוד, אומר ככה, אם לדוגמה, גם כן, סליחה, זה כבר הרמב"ן כבר מסביר על זה. איך זה עובד לעבד? מה זה מועיל לעבד? תראה, עבד עברי, אני אסביר את זה בצורה רגילה. אתם יודעים שהיה בתקופה של הקומוניזם, הרעיון של הקומוניסטים זה רעיון נפלא בתיאוריה. למה זה רעיון נפלא? כי אין עניים, הכל הולך לכולם. ובפרקי אבות, רעיון טוב, אבל באמת זה... כשאני שלך ושלך, כאילו... לא התכוונתי לזה. אני מבין מה אתה מתכוון, אבל זה לא דומה. אבל הרעיון של הקומוניזם זה רעיון נפלא. למה לך יש 100 מיליון דולר, ולי יהיה 10 דולר? בוא נחלק את זה בינינו, 50-50 וגמרנו. בעצם זה כל כך טוב. כולם שמחים, כולם מבסוטים, כולם הכל טוב ויפה. במציאות מה קרה? לא רק שכולם נהיו עניים, אלא כולם פחדו. אתה יודע, לא היה להם מה לאכול שם ברוסיה. אתה יודע, אומרים שבאירופה היו רגילים היהודים להגיד, שאומרים כל נדרי, אז לא רואים לחם יום אחד. שרואים, אומרים כל חמירה בערב פסח, לא רואים לחם שבוע אחד. שאומרים כל חוז, לא רואים לחם כל השנה. קולחוז זה היה של הרוסים, לא רואים לחם כל השבוע. זה בעצם הרוסים, יש להם רעיון נחמד ביותר. אבל מה התורה אומרת לך? התורה אומרת לך כי לא יחדל אביון בקרב הארץ. אומרת הגמרא, שאומר הרבי עקיבא לטורנוסרופוס הרשע, אומר לו חביבי, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את העניים כדי לזכות אותנו. אני ועשיר תמיד יהיה. אבל מה? אנחנו צריכים להיות שווים במה? בנשמה.
שווים בדעה. אנחנו צריכים להיות שווים כדי שלא אחד לא יתנסה מעל השני. לא אחד יהיה למטה ואחד יהיה למעלה. ואותו דבר, כמו, וזה אנחנו נראה לך את זה ברמב"ן, כמו שבן אדם לא יכול לגרום לעבד שיהיה שפל, ככה אותו דבר בן אדם לא יכול לגרום לעצמו להיות מעל העבד. זאת אומרת, אתה יודע, לפעמים בן אדם מגיע, בן אדם מגיע והוא אומר, מגיע אליו מישהו ומקבל לו שקל, לך לעבוד, מה קרה לך אתה? מה אתה? אדוני, מה לך לעבוד? אומר הרמב"ן שאם בן אדם אומר דבר כזה, יש לו בעיה של כפירה. אתם יודעים למה? כי אנחנו, מכיוון שמי נתן לך את המוטיבציה לעבודה? יש אנשים שנולדו בלי מוטיבציה, יש שנולדו עם, יש שנולדו שנולדים מכישרונות, יש שנולדו בלי, עם ובלי. אז אני נתתי לך דבר אחד, מתנה אחת. אני מבקש ממך, כמו שלעבד אסור לך להשפיל אותך, כך אתה לא יכול להיות למעלה יותר. הרמב"ן לומד את זה מהפרשה של השבוע שלנו. כתוב בפרשה, אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך. דבר ראשון אומר רש"י, מה זה את העני עמך? אומר רש"י, עמך הכוונה היא, איפה רש"י? נכון. עמך, אומר, הווה מסתכל בעצמך כאילו אתה עני. אתה צריך להסתכל על עצמך כאילו אתה גם כן עני. אתה יודע, להבין השבע לא מרגיש את ההרגשה של הרעב. אתה יודע מה הפירוש? בן אדם יבוא אליך, אין לי מה לאכול. באותו רגע אתה גמרת עכשיו לאכול איזה סטייק אנטריקוט, עם חומוס, טחינה וסלטים וזה, אתה מרגיש, אז אתה תיתן לו שקל. אבל ביום שאתה רעב, ואז מישהו אומר לך, אני רעב, תתייחס אליו הרבה יותר ברצינות. קרה פעם אחד, זה, מספרים את זה על רבי יותן אייבשיץ, אבל כנראה שאפשר לספר את זה על כל רב ורב. היה באירופה, היה כפור אימים. ניגש אליו בגבאי, אומר לו, כבוד הרב, יש כל כך קר בכפר, כל העניים קופאים מכור, מה אנחנו נעשה? אז הוא אומר, בוא, תביא לי את המעיל, נלך לאיזה עשיר אחד מופלג, ואני אבקש ממנו שיתרום את כל העצים. הוא אומר, כן, אבל למה הוא יתרום את כל העצים? נתרום את כל העצים, זה 100,000 דולר. הוא ייתן 1,000 דולר, 2,000 דולר. הוא לא. אומר, אתה כבר תראה, הוא יתרום את כל העצים וישיר גם לשנה הבאה. טוב, הרב דופק בדלת, העשיר פותח את הדלת עם חלוק בית, ככה חלוק כליל כזה, הבית חם, עדים יוצאים החוצה, ואומר, כן, כבוד הרב, קצת קר לי, הוא לא יתכנס בימה. אומר, לא, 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 אני רק רוצה דקה אחת, אני רק רוצה שאף אחד לא ישמע, תצא רגע החוצה, ולא, לא, כבוד הרב ייכנס, קוסטי, משהו, לא, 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 אני רוצה דקה, תצא החוצה, אני רוצה לדבר איתך. טוב, הוא יצא החוצה, אומר, לסגור את הדלת, שהחום לא יצא. אומר, בסדר, כן, כבוד הרב, מה אני יכול לעזור לך? אומר, מה שלום אשתך, מה שלום הילדים? הוא היה ברוך השם, אבל מה עלה? תמיד, זה מדובר כאן לא בארץ ישראל, זה כפור של אירופה, 30 מתחת לאפס. אז הוא אומר לו, כבוד הרב, בשמה הגעת? לא, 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 שום דבר. אני רוצה לספר לך שאתה יודע שהחורף מאוד מאוד קשה, ויש עכשיו, ברוך השם, יהיה עכשיו במים, יש הרבה גשמים והכל. כי בסדר, מה אתה, חזאי התורן, מספר לי מה שקורה פה? הוא אומר, לא, לא, אני רציתי לספר לך שהעניים יושבים בבתים והם קופאים מקור ואין להם עצים להסקה, לחימום. אז למה לא אמרת קודם? תכנס אליי, בא את הצ'ק של 200,000 דולר לשנה ולשנה הבאה גם כן. אז עכשיו הרב אומר לו, סליחה, אני יכול להיכנס לשתות עכשיו קוסטי? בשמחה, רץ פנימה, סוגר, ואז אתה מתחיל להתעטש, תצטנן הבן אדם. שואלתי, כבוד הרב, למה מההתחלה לא נכנסת על קוסטי? היינו מדברים על זה, הייתי גם תורם. אומר, כן, אבל אחרי שאתה הרגשת את הקור על העצמות שלך, חביבי, אתה ראית מה זה, תרמת לכולם. ככה היית אומר, אתה יודע מה? כך 10,000 דולר. זה לא יפה? וואלה, זה יפה מאוד. אבל אז 10,000 דולר, חלק היו קופים מקור, חלק לא. יצאת החוצה, הרגשת את הקור הזה. מה אתה, מה, אנשים מרגישים את הקור הזה ככה? אני רוצה שלא יהיה דבר כזה. וזה מה שרש"י אומר, את העני עמך. מה זה עמך? אומר רש"י הקדוש, ומסתכל בעצמך כאילו אתה אני. אז עכשיו הוא אומר ככה, לא תהיה לו כנושה, לא תסימון עליו נשך. מה זה לא תהיה לו כנושה? אם בן אדם יודע, אני הלוויתי 100 דולר למישהו, אני יודע שאין לו כסף להחזיר. ואז אני אגש אליו, נו, איפה 100 דולר שהלוויתי לך? אתה מסמיק, מחוויר, מאבד צבעים. זה עברת על איסור דאורייתא שלא תהיה לו כנושה. דרך אגב, הרב חיים סולובייצ'יק, זכרונו לברכה, הוא היה בן אדם שהיה חייב לו סכום כסף עצום גדול. אז הוא כל פעם שהוא היה רואה אותו מרחוק,
מדף חסידות, הוא היה עובר בצד השני, עובר לכביש אחר ונעלם. לא היה נפגש איתו אף פעם. למה? כי אם אני נפגש איתו, זה מדף חסידות, אז אני אעבור על איסור, לא תהיה לו כנשא. למה? הוא יראה את הרב, יזכור, אוי, אני חייב לרב כסף. ולא זה משנה אם אני אומר לך, תביא לי את הכסף שאתה חייב לי, או שאני מסתכל עליך ואומר, מה שלומך? ואתה מבין לבד שאני חייב לך כסף, שאתה חייב לי כסף. אז הוא לא פגש אותו כמה וכמה חודשים. אחרי חצי שנה הוא כבר הצליח להשיג את הכסף. רק אבל מהתאריך פירעון, נכון? כן, בדיוק. אז אומר, הוא יצא לעשות את הכסף, בא לרב, אומר, הנה הרב הכסף, אני רואה שהרב כבר שכח מכל ההלוואה הזאת. אומר, אני שכחתי, אני אביא לך הוכחה שאני לא שכחתי. בשש חודשים האחרונים ראית אותי פעם אחד? אומר לו, לא. אומר, זה הסיבה שלא שכחתי. לא יכלתי שאתה תראה אותי אפילו פעם אחד. זה לא תהיה לו כנושה. לא תהיה לו כנושה, הכוונה, לא תנסה לתבוע לבן אדם את הכסף כשאתה יודע שאינו. יש עוד מצווה שנאמר, לא תסימון עליו נשך. מה זה נשך? זה ריבית. הכוונה לא לעשות ריבית. עכשיו, חוץ מזה ששתי הדברים האלה שייכים להלוואה, אין קשר בין לא תהיה לו כנושה לבין לא תסימון עליו נשך. לא תסימון עליו נשך זה דבר פיננסי, ולא תהיה לו כנושה זה דבר רוחני, דבר נשי. שבן אדם לא ירגיש לא נוח. זה, לא תהיה לו כנושה, זה סדר מוסר. סדר מוסר, תהיה בן אדם נורמלי. לא תשים עליו נשך, יש כסף מותר, כסף אסור, וזהו זה. אז למה, מה קרה שהוא כתב את שניהם אחד אחרי, ולהפך, שימו לב, קודם כל מה צריך לכתוב? לא תשימו עליו נשך. למה? כי קודם כל יש ריבית. אחרי שאני, מה זה ריבית מדאורייתא? שאני מלווה לך 100 דולר, עוד חודש תביא לי 120. זה ריבית מדאורייתא. אם אני מביא לך 100 דולר, אחרי חודש נתת לי 100 דולר, פלוס אמרת, אתה יודע מה, בונוס 20 דולר, מדאורייתא זה לא ריבית. זה ריבית מדרבנן. אז קודם כל מה מתחיל? לא תסימון עליו נשך. אחרי זה מה כתוב? מה צריך להגיד? אחרי שמגיע הזמן לפירעון, אז אל תהיה לכן שאל תתבע אותו. זה שתי דברים שצריכים להיות בדיוק ההפך, אחד אחרי השני. למה כתבנו את זה? גם לא תסימון, לא תהיה לו כנושה ולא תסימון עליו נשך. אומר הרמב"ן, יסוד עצום רבותיי, זה בדיוק כמו היסוד שלמדנו. כשאני שם עליך, כשאני נהיה לך כנושה, מה אני מראה לך? אתה מושפל. איפה הכסף שלי? הכסף שלי, אני משפיל אותך. וכשאני שם עליך ריבית, מה אני עושה? אני מגביה את עצמי. זאת אומרת, סליחה, למה אני לוקח לך ריבית? כי זה הכסף שלי. כסף שלי, אתה רוצה שאני אלווה לך? תביא לי 10%. כסף שלי, אם אתה רוצה ממני, אני הכל, אז אני יותר גדול ממך. איפה הכסף? זה הכסף שלי, אני אעשה בזה מה שאני רוצה. זה בעצם אחד היסודות, שאני מגביה את עצמי ומשפיל אותך. מגביה את עצמי ולא תשים מן הנשך, אבל יותר חמור מזה, לא תהיה לו כנושה, אל תשפיל את השני. אל תשפיל את השני. ומה זה, תראו, הלשון הזהב של הרמב"ן. אומר הרמב"ן, לא תהיה לו כנושה, הוא המלווה. למה? יאמר שלא תהיה לו כמלווה, שהוא כמושל ללווה, להשפיל אותך. כעניין שכתוב, ועבד לווה לאיש מלווה. אתה עבד! אבל תהיה לו בכל דבר כאילו לא יבוא ממך לעולם. דהיינו, אל תשפיל אותו, תסתכל עליו בגובה העיניים. ויותר מזה, הוא אומר ככה, ולא תשים עליו נשך, שהוא נשך כסף, נשך אוכל, אבל תהיה זאת ההלוואה אליו חסד, לא תיטול ממנו תועלת וכבוד ולא תועלת ממון. רבותיי, אל תיקח שום כבוד וממון מהתועלת. למה? הכסף שלך? לא, אני לא נתתי לך את הכסף. הקדוש ברוך הוא נתן לך את הכסף. אז הוא גרם לא שיהיה עני, ולבן אדם הזה שיהיה עשיר. שימו לב, היה פעם אחד, יש סיפורי חסידים מה שנקרא. אז אתה יודע, אצל החסידים, במיוחד אצל האירופאים, כשמגיע שידוך, אז אם החתן הוא חשוב, אז אבא של הכלה צריך לתת מיליון דולר. היו שתי אנשים עשירים באירופה, שהאבא של החתן ואבא של הכלה, שתיהם היו מיליונרים, וחיתנו. אבא של הכלה אומר, אני נותן מיליון דולר, אבא של החתן אומר, אני נותן מיליון דולר. לא היו דולרים אז כנראה, אבל לא משנה. כל אחד נותן מיליון דולר. מה קרה? עד שהתקרב הזמן לחתונה, האבא של הכלה איבד את כל הכסף שלו. נהיה עני מרוב. טוב, ניגש אליו האבא של החתן ואומר לו, חביבי, אנחנו יודעים שאתה לא יכול לתת מיליון דולר. הבן שלי הוא בחור חשוב, מקבל דירה, מקבל מכונית. אני מבקש ממך, בוא נעשה שטר מחילה,
נפריד את השידוך, ביי ביי ג'קסון. הוא אומר, לא, לא, אני לא מוכן לעשות שער מחילה. השידוך יהיה, השידוך יהיה, תביא לי את הכסף. אבל אין לי כסף, אין כסף, תשבור את השידוך. הוא אומר, אני לא יכול, מה, לשבור את השידוך, מה? הם מתאימים אחד לשני, הכל טוב ויפה. ושתיהם היו חסידים של אותו אדמו"ר. אז הוא נסע לאדמו"ר, האדמו"ר הזה היה אדמו"ר מירוז'ין. הגיע לאדמו"ר בערב שבת וסיפר לו את הסיפור. או, אומר לו האדמו"ר, איזה יופי, טוב שהגעת. טוב שאתה הגעת. הוא אומר, הנה, האדמו"ר לצידי, הוא אמר, טוב שאתה הגעת, מצוין. הלך שבת, היה ביחד עם האדמו"ר, מוצא שבת, הוא אומר, טוב, אם טוב שהגעתי, בטח הוא רוצה לשלוח לאו, להגיד לשבור את השידוך. מוצא שבת, אומר לשמש, שהוא רוצה, הרב מחכה לי, כבר הוא צריך לדבר איתי, לגמור איתי את הנושא. השמש נכנס, אומר, הרב לא מחכה לך, משהו כבר דיבר איתך ביום שישי. מה, הוא שלח פאק, שלח אימייל, מה, לא היה שום דבר, אז באותו תקופה. אמר לו, אבל תן לי להיכנס לרב. אומר לו, עוד כמה דקות, תכף להיכנס, ונכנס לרב. אומר לו, הרב, כך וכך העניין. אומר, יופי, אמרתי, טוב שאתה הגעת. אמר, מה זה טוב שאתה הגעת? תביא לי אישור שצריך לשבור את השידוך. אומר, לא, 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 אתה לא הבין את מה שאמרתי. אני לא אמרתי טוב שהגעת לפה. אמרתי טוב שאתה הגעת. תאר לך, זה זיווג משמיים. תאר לך שמשמיים היו מחליטים שאתה תהיה עני והוא יהיה עשיר. אז היית רוצה לבטל את השידוך? כנראה שלא. אז בשמיים החליטו שאתה תישאר עשיר והוא יהיה עני. אם אתה רוצה, אפשר להחליף את זה. אתה רוצה? אבל לא, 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 אני לא רוצה להחליף את זה, זה בסדר גמור. אני מעדיף להשאיר את זה ככה, טוב שאתה הגעת. מה זה, הכסף שלך אתה חושב? זה לא הכסף שלך. יש רק פיקדון. אתה יודע, יש את הסיפור המפורסם של הרב עבדאללה סומך. יש אנשים שלא מסוגלים לבזבז שקל. הם עשירים. אז היה פעם אחד סוחר מבצרה, סוחר מבצרה, שהוא היה הבן אדם הכי עשיר, היהודי הכי עשיר בעיראק. והוא נסע מבצרה לבגדד לעשות ביזנס. היו שם שתי אחים שהיו סוחרי טקסטיל בדים. הוא היה מגיע אליהם, דבר ראשון, הוא היה קמצן, הוא היה את כל הכסף שלו לוקח נותן להם, שיחזיקו את הכסף. ואז אין לו כסף, אז הוא אוכל אצלם, יושן אצלם, שותה אצלם, חי על חשבונם, לא מבזבז שקל על עצמו, והוא הגומה עושה את הביזנס, לוקח כבר שישר מהכסף וחוזר בחזר. יום אחד, הוא יושב בפתח של החנות שלהם, משחק כנראה בחרוזים האלה, והוא אומר להם, והוא מסתכל, ופתאום איזה ילד ערבי, או ילד עובר עם בקלאווה, אתם יודעים, בקלאווה זה מין עוגיות מאוד טעימות, עוגיות עם דבש ועם בוטנים. ילד עובר עם בקלאווה, אצל הערבים רואים את זה הרבה, מי שעובר בשוק הערבי עוברים עם קוסקות קפה ובקלאווה, דברים כאלה. אז רואים שהוא נהנח, איי, נהנח. שואל אותו, למה אתה נהנח, שני אחים? הוא אומר, מה זה למה אני נהנח? אני, יש לי חשק לאכול בקלאווה. אז הוא אומר, מה הבעיה? יש לך כסף, קח את הכסף שלך, שתי שקל, לא, יש לך מיליון דולר פה, קח שתי שקל, לך תקנה בקלאווה. הוא אומר, כן, כן, בסדר, והמשיך לשבת, למה? הוא לא יכול להוציא שקל, לא יכול. זה, הוא מחזיק את הדולר כל כך חזק עד שג'ורג' וושינגטון מזיע בפנים, אתה יודע, זה תמונה. מה קרה? הם אמרו, רגע, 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 הכסף שלו נמצא אצלנו. כל הזמן הוא אוכל ושותה על חשבונו. בוא, ניקח מהכסף שלו שתי שקל, נקנה בקלאווה, ניתן לו, הוא לא צריך לדעת שזה על חשבונו, ממנו הוא להרגיש. לקחו שתי שקל מהכסף שלו, הלכו, קנו בקלאווה, נתנו לו, הנה תיקח, וואו, נדלקו לעיניים, בחינם. לקח את הבקלאווה, התחיל לאכול, בירך מזונות והתחיל לאכול, התחיל להיכנס פה, התחיל להיחלק, לא יכול לעבור! עד כאן זה הבדיחה של החלבים, זה מעוף שהוא קמצן, הנשמה שלו הרגיש שזה שלו, אבל זה שלו. לא יכול לעבור! אז הם ישר דפקו לו על הגב, ניסו להזיק רופא, ולא הלך, שום דבר לא הלך. בדיוק שם עבר הרב עבדאללה סומך, זכרונו לברכה, הרב עבדאללה סומך היה רבו של הבן איש חי. אז אמרו לו, כבוד הרב, סכנת נפשות, עוד מעט הבן אדם יחנק וימות, תן לו ברכה או משהו. אמר, מה קרה? אמרו לו, כבוד הרב, אתה מכיר אותו, הסיפור, לקחנו שתי שקל. הוא אומר, מהר, תיקחו שתי שקל משלכם, שימו לו בתוך השקית, וזה יעבור. שמו לו בשקית, זה עבר, אמרו לו, כבוד הרב, מה קרה פה? אומר הרב עבדאללה סומך, יש אנשים שמקבלים כסף משמיים, אבל הכסף לא שלהם. הם צריכים לשמור על הכסף. אז נותנים להם מידת הקמצנות, סוגרים להם את היד. אגב, אם הבן אדם פותח את היד ובכוח נותן צדקה, אז יכול להתהפך הגלגל ובאמת הכסף יהיה שייך להם. אבל סוגרים לו את היד, לא נותנים לו את זה. אומר, עכשיו, מה אתם עשיתם? לקחתם שתי שקל,
וקניתם בקלאווה, שתי שקל שלו, זה לא שלו בכלל, הוא רק שומר על זה, אסור לו לבזבז את זה. מהר תחזירו את זה, כי הכסף הזה שייך למישהו אחר. כמו שהגמרא אומרת, שלפעמים הקדוש ברוך הוא, בן אדם הולך, עושה את כל הכסף, ובסוף מה קורה? הנה הקדוש ברוך הוא עושה סולמות בשמיים. בן אדם נהיה מיליונר, ובסוף כל הכסף עובר לבן אדם אחר. זה כל היסוד. גם בכהלת. מה? בכהלת. כן. הוא צריך לשמור את הכסף. הוא צריך לשמור את הכסף בעיקר. אומר, אם כן, אז אומר לנו הרמב"ן את היסוד. תדעו לכם רבותיי, הכסף הוא לא שלך, אתה לא תהיה לו כנושה, אתה תדע לך, אם אתה לא תיזהר בדבר הזה, אני יכול להפוך אותך לעני ואותו לעשיר למחרת היום. אז כדאי לך להיזהר בדבר הזה. והדברים כאלה מגיעים הרבה יותר. אני הבאתי כמה וכמה מקרים ש... ביהדות, כמו שאמרנו, זה כנגד הקומוניזם, יש עניים ויש עשירים, אבל בבחינה רגשית, כולנו שווים. אני לא יכול, בגלל שאני מיליונר, ואתה בחור, אני לא יכול להגיד, סליחה, מי אתה בדיוק? זה, בזה נגמר הסיפור. היה בלונדון, לפני, עד עכשיו הוא חי, יש איזה יהודי אחד, קוראים לו ג'קי לוינסון. הבית שלו בלונדון זה רשות הרבים, היה, הוא כבר גר בארץ, זה רשות הרבים דאורייטה. אנשים, כל מי שמגיע לחוץ לארץ ולסוף כסף או משהו כזה, מגיעים אליו הביתה, פותחים את המקרר ועושים חביתה ועושים סטייקים ועושים שניצלים, הכל. לפעמים הבית שלו מלא אורחים שהילדים שלו ישנים עם שמחה מתחת לשולחן, במטבח, כי לא היה להם... אבל הכל, הבית הזה שמח. פעם אחד האורחים תפס איזה ילד אחד ועוד ילד, ויש להם 12-13 ילדים יש לו, ושואל אותו, מה אתה היית רוצה? איזה בית אתה היית רוצה? הוא אומר, איזה בית אני הייתי רוצה? כמו של אבא שלי. זה היה בתוך שמחה. מישהו מכיר את ירושלים פה? יש כן. ברחוב חגי. אתם יודעים את זה ברחוב חגי? זה יוצא מרחוב יחזקאל. כן. יש את ה... את ה... איך, איך קרה לזה? יש איזה יהודי אחד, קוראים לו הרב מודרי, זכרונו לברכה נפטר לפני שנתיים, מי שהיה כאן בישיבה, אתה מכיר את הרב מודרי, היה לו בכותל מניין כל ערב שבת, מניין ענק, הרב מודרי, כל הקבצנים היו מגיעים למניין שלו והכל. עכשיו תשמעו מי זה הרב מודרי הזה. הבן אדם הזה היה גר בחוב חגי 12, אני חושב, לא זוכר, חב חגי היה גר שם, זה אני יודע. הבן אדם הזה, יום, כל שבת, כל הקבצנים של ירושלים היו מגיעים לשם. אגב, אני רוצה להגיד לך, אם אני מזמין אותך שבת אצלי בבית, זה לא חוכמה. למה? אתה בחור נחמד, מנקי, בוא נכניס איזה קבצן אחד שמריח קצת לא טוב ונוזל לו ואוכל בידיים, זה חסד אמיתי, זה יודע לך. כשאני מזמין, אם אני מזמין את הרובדיה הביתה, אני הכנסתי אורחים, הוא עשה לי חסד שהוא בא אליי הביתה בכלל, תבין? זה לא נקרא חסד. חסד האמיתי זה כמה שפחות שאנשים נהנים מזה, זה חסד האמיתי אחרי הכי הרבה. הרב מודרי הזה, זכרונו לברכה, שנתיים, לא, כמעט 3 שנים הבן אדם, שנתיים וחודשיים, לא, שנתיים וחצי אולי, הוא נפטר. כל הקבצנים של ירושלים היו אצלו, עד כדי כך שהקבצנים היו אומרים אחד לשני, יאללה, שבת ניפגש אצל מודרי, אצל מודרי, גם באמצע השבוע הם מגיעים, אבל שבת היה פיצוץ בבית שלו. יום אחד, תשמעו, פחד אלוקים, אני שמעתי את זה, אני התחרפנתי. אחד הקבצנים פגש איזה אדמור, נדמה לי זה אדמור מקליבלנד, שהגיע לארץ, ורץ לאדמור ואמר לו, תן לי ברכה. אז הוא אומר, אתה רוצה ממני ברכה? אתה רוצה ברכה אמיתית? ובדיוק מודרי עבר שם, הרב מודרי עבר שם. אז הוא אומר, תבקש ברכה ממנו. אז הוא הסתכל, הוא אומר, הוא אוכל איתי כל יום, אצל כל שבת, הוא אוכל איתי אצל מודרי כבר 5 שנים. הבן אדם היה אצל מודרי 5 שנים, ולא ידע שזה בעל הבית, תראה מה זה, שוויון. אבל לא נדע להרגיש, אתה אוכל משלי, אתה רוצה, אין בעיה, אתה רוצה לאכול? אתה יודע, יש הבדל, לפעמים בין המנטליות האמריקאית, וזה היא קטסטרופה לפעמים. יש אמריקאים שהם בעלי חסד. אבל מה? היה לנו שכנה אמריקאית שהיא, ביקשנו ממנה שתעזור לאיזה בחורה אחת, ענייה, שתזמין אותה לעשות ניקיון אצלה בבית ותשלם לה. טוב, בא, כמה את רוצה, כמה שעה? התחיל, 27, 28, טאטה. אוקיי, אוקיי. עבדה שעתיים, שלוש אצלה בבית, זה 67.5. אז היא רק נתנת לה 70 שקל, ואז היא אומרת, תביא 2.5 שקל עודף. ומתחילה, אז אמרתי לה, ריבי גברת, את עושה חסד, תעלימי. תתני לה 70, אתה יודע, ו...
אומרת, ביזנס זה ביזנס. בתורה זה בדיוק ההפך. תדעו לכם דבר אחד. אומרת הגמרא, מה זה מעלה? כתוב בכל מה זה מעלה ראשונה בצדקה? לעשות פרקמטיה עם תלמיד חכם. להפך, לתת לבן אדם כסף, זה מבייש אותו. אז מה אתה עושה? אתה אומר לו, תשמע, אני צריך את העזרה שלך, בוא, תלמד עם הבן שלי, אני אתן לך 50 שקל לשעה, תן זה, זה, לא צריך שתימה לי הבן, הבן שלי יותר חכם ממך, מה אתה רוצה? אבל בכל אופן, תראה, תעשה, תעשה ביזנס איתו, תגרום לכך, אצל האמריקאים זה בדיוק איפה, צדקה אתה רוצה? בוא, קח צדקה, תתבייש, צדקה, אתה רוצה ביזנס? נתפוס לך ככה, מהגרון, אני לא יותר חזוז, זה ההפך מדין תורה, פשוטו כמשמעו, צריכים לדעת, אנחנו צריכים להשתדל כמה שיותר להיות שווים ושווים. מהנקודה הזאת. דרך אגב, יש איזה יהודי אחד עשיר בירושלים, שכחתי איך קוראים לו, הוא יהודי, תאמין לי, אפילו, אני חושב שהוא אפילו עם הארץ. עכשיו, אנחנו יודעים שבן אדם שפותח לעצמו משרד, הוא היה עורך דין דווקא, אני חושב שהוא משרד שהוא, בן אדם ש... אבל לא, ביזנסמן בעיקר. אתה יודע שאומרים שיש, מה ההבדל בין גנב לעורך דין? הגנב נתפס, העורך דין עוד לא, תמיד, אחרי. אז הבן אדם הזה היה גם ביזנסמן וגם עורך דין. עכשיו, כשבמשרדים האלה יש קורסה גדולה לבוס, ומי שמגיע אליי יש כיסאות כאלה נמוכות, כדי, אתה מבין, מבחינת פסיכולוגית, בביזנס, אז שאתה תרגיש מי הבוס פה וככה נוכל לעשות ביזנס הרבה יותר טוב, זה כאילו אני ידיתי על יולינו. אותו בן אדם, היה לו קורסה ענקית, והיה לו כיסאות נמוכים, גם מכובדים מסביב, וכשהוא היה עושה ביזנס, היה מתיישב עם האנשים ויושב ככה למעלה וצ'יק צ'יק צ'יק וזה עזקים. אבל כשהיו דופקים אצלו עניים כדי לבקש זקה, הוא היה קם מהכיסא שלו, הולך מתיישב. פעם אחת אני זוכר שהוא התיישב, שהגיעו כמה עניים אצלו למשרד, ואני הגעתי למשרד כי הוא חבר טוב של אבא שלי. אתה מכיר, יש כיסאות כאלה, יותר נמוכים, כי ששמים איזה, את הקוסטי. הוא בא, התיישב בין העניים, על הכיסא קטן כזה, זה נראה שגילו הם הבוסים, הם יושבים על כיסאות נוחות, והוא יושב על שרפרף כזה, והוא מתיישב, והוא מדבר איתם, וזה, מה אתם צריכים? אתה יודע מה? הוא לבן שיניים מחלב, הוא לא רק שהיה נותן להם צדקה, הוא היה מכבד אותם ומעריך אותם, ואני לא נותן לך לצאת מהמשרד שלי, אם לא כוס תה, כוס קפה. היה פעם הזה, אני אחד הגיע אליו, אומר לו, אין לי זמן לקפה, הוא אסף להכנסת קלה. אז הוא אומר, אני צריך לעבור לכל הקומות. הוא אומר לו, כמה כסף תעשה בכל הקומות? אני אומר, זה 200 דולר. לקח 500 דולר, נתן, עכשיו תשתה כוס קפה. אתה עושה איתי חסד. יותר ממה שאני עושה עם בעל הבית, הבעל הבית עושה עם אני. אנשים לא קולטים את הדבר הזה. בן אדם מיליונר יושב לך בקומה 42 של האמפייר סטייט בילדינג עם סיגר רבן ארוך, נכנס אליו איזה אברר אחד, איזה עני אחד, איזה ראש כהן אחד. מה אתה רוצה? כסף? אוקיי, קח 200 דולר. איך כבר? הכל טוב ויפה. הוא לא קולט. שהבן שלו מטפס על איזה הר בנפל עכשיו, נגזר על הבן שלו למות. ובאותו רגע שהוא נתן את ה-200 דולר, צדקה תציל ממוות. אם הוא היה יודע את זה, היה קולט, הוא היה נותן לו את זה בתוך נייר עטיפה, נותן לו את הכל. אתה לא מתבייש? אתה לא מבין את הדבר הזה? מה זה? היה עודף אחריו בדבר הזה. אגב, אני רוצה להגיד לכם, עכשיו אני אספר את זה בסוף, כשנדבר לגבי, גם לגבי אלמנות ויתומים, זה משהו מדהים הדבר הזה. בכל אופן, אגב, אתם יודעים, מישהו יודע איפה נמצאת ישיבת בריסק? זה נמצא ברחוב פרס. ישעיהו. בפינה. ישעיהו, ישעיהו בפינת פרס, מול אגודת ישראל. מה זה הישיבה הזאת? זה הבית של הבריסקרוב, של הגריס. זה הבית של הבריסקרוב. ובבית הזה, הוא היה מקבל אורחים, וכל המשוגעים, אמא שלי זוכרת, כל המשוגעים של ירושלים היו מגיעים. אומר, היה בני אדם שמגיעים אליו הביתה, היה זה אני אחד, היה מגיע אליו הביתה, גומר את הארוחה, יוצא החוצה, לוקח אבן, בום, שובר את החלון. שוגע, לא נורמלי, מסכן. הגריז היה כל פעם שהיה עושה, ובורח. הגריז היה, ולא היה בן אדם צעיר, היה רודף אחריו, אגב, הגריז היה גיבור, היה רודף אחריו, תופס אותו, ואומר לו, תקשיב טוב. אתה רוצה שנקרא למשטרה? אומר לו לא. אומר, אז מחר אתה בא לאכול עוד הפעם אצלי, הבנת? אומר, כן, כן, בסדר. יום יום. אתה יודע שאצל הגריז, לפעמים הוא היה מגיע זמנים הביתה שלא היה לו מיטה לישון, הוא היה עוקר את הדלת ושם את זה על הרצפה, והיה יושן על הדלת שלו. יום אחד שואל אותו, אחד יושב איתו שם ושואל אותו, אתה יודע, הוא מגיע לאכול בשולחן ביחד עם כולם. אז מישהו שאל אותו, תגיד לי, תשמע, אני כבר 3 חודשים אוכל פה כל יום, בוקר, צהריים, ערב, אני יושן פה וזה. הוא אומר, תגיד לי, עד מתי אני יכול להישאר פה? הוא לא ידע שזה היה בעל הבית. אז גריז אומר לו, לא יודע, אני כבר 25 שנה גר פה ואף אחד לא אמר לי כלום.
זה בדיוק מה שהוא הרגיש, הוא נתן לבן אדם להרגיש הרגשה אותו דבר, שוויון. אתה נותן צדקה, אתה חושב, אתה חושב שאתה עזר למישהו, אתה עזר רק לעצמך, ידידי היקר. וזה היסוד שאנחנו צריכים לדעת, להיות שווה, לדעתי, לא לדעתי, לדעת חפץ חיים, בן אדם שנותן צדקה ונותן לבן אדם השפלה, הוא איבד חלק גדול מזכות של הצדקה הזאת. כמובן, צדקה נמצאת שם, ודאי צדקה תציל ממוות, אבל היא יכול לקבל את הצדקה בצורה מינימלית, ואפשר לקבל את הצדקה בצורה מקסימלית בדבר הזה. רבותיי, אני לא רק רוצה להגיד לכם לגבי עניים ועשירים, אני רוצה להגיד לכם גם לגבי עני בדעת. יש בן אדם שלא מצליח ללמוד כל כך טוב. אומר משה פיינשטיין זכרונו לברכה, שיש מצווה כמו שיש מעשר כספים, גם יש מצווה לעשר את הזמן. יש מצווה לעשר את הזמן. ואגב, אני אוסיף ואני אומר, אני אוסיף ואומר, לא אומר משה פיינשטיין, אבל אני רוצה להגיד לכם ש... כמו שבן אדם שמפריש מעשרות, אז התורה אומרת עשר תעשר, וכמו שהגמרא במסכת תענית בדף ט' אומרת שמה, עשר בשביל שתתעשר, אם גם בן אדם עוזר לשני בלימוד התורה, הוא יהיה עשיר בתורה גם כן, יפתח לו שערי חוכמה. אגב, אתם מכירים את הסיפור המפורסם הזה? זה מוטל'ה ומוישל'ה, לא מכירים את זה? אחרי מלחמת העולם השנייה, יש איזה יהודי מאוד עשיר בארצות הברית, שהוא היה ניצול שואה, אולי בן 90, אולי כבר נפטר, אני לא יודע. אבל זה סיפור שמעתי לפני 30 שנה. היה ניצול שואה, ואחרי שהוא גמר את השואה, הוא הגיע לאנגליה, והוא הלך לאיזו ישיבה שם ללמוד, והישיבה ממש טובה. שאל אותה ראש ישיבה, מה אתה יודע? מה אני יודע? אני יודע, שתיים מקרא אחת תרגום, זה מה שאני יודע. אמר לו, תראה, אני באמת, אני אשמח לקבל אותך, אבל אתה לא מתאים, הוא התחיל לבכות. אמר לו, למה אתה בוכה? אני עושה לך חסד, אתה תבוא לכאן תשבר. אמר לו, תשמע, מה אתה רוצה שאני אעשה? אבל אני רוצה ללמוד תורה, נפשי חשקה בתורה, לא יודעת בקושי, דע לקרוא בעברית. אמר, תקשיב, אם אני אגש לאחד התלמידים ואגיד לו ללמוד איתך, אז התלמידים ישמע את זה, אבל זה יהיה כמו עול בשבילם. תעשה טובה לעצמך, תיגש בין הבחורים, ותבקש, אתה יכול ללמוד איתי. אם תמצא מישהו שילמד אותך שעה בבוקר, שעה בצהריים, יש לך מה לעשות בישיבה. לא תמצא, חבל על הזמן. אותו בן אדם התחיל ללכת מאחד לשני, וכולם אמרו לו בצורה מאוד יפה, תראה, אנחנו לא יכולים, קשה, בלתי אפשרי, יש חומר, הרבה חומר ללמוד, אני אצטרך ללמוד. היו שתי אנשים שהסכימו ללמוד איתו. זה, איך קראו להם? מוטלה? זה, רשמתי את זה כאן. מוישלה וטוביאלה היו שתי בוחרים בישיבה, קוראו לה מוישלה, והיו צדיקים כאלה, אבל הם לא היו הכי הכי בישיבה, והם, הוא הגיע אליהם והסכימו כל אחד, זה למדת בבוקר, זה למדת בצהריים. זה מוישלה נהיה מוישה שטרנבוך, זכרונו לברכה, חיבר ספר מועדים מוזמנים. הוא היה מהעדה החרדית, וטוביאלה זה רב טובי וייס. שתיהם זכו להיות בראשי העדה החרדית, תותחי על. תלמידי חכמים, מישהו מכיר את השו"ת של הרב וייס, זה שו"ת בחושן משפט משהו, אין שני לדבר הזה. אותם האנשים, תדעו לכם, ברכת השם, ברגע שבן אדם תורם מעצמו, אין ספק שהקדוש ברוך הוא נותן לו את זה, כמו שאנחנו רואים, עשר תעשר, עשר בשביל שתתעשר. אני רוצה להגיד לך שום דבר, וזה מה שאומר, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. מה זה וזכרת כי עבד היית? זה מובא בפרשת כי תצא, מדובר שם לגבי, איך קוראים לזה, פאה, לקט, שכחה, מתנות עניים, כל הדברים האלה. מה זה וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים? אתם יודעים מה ההבדל בין עבד לבין בן אדם הכי עני שבעולם? בן אדם עני רוצה לעבוד, קשה לו הכל. הגיע הביתה, יש לו את הפינה שלו, יש לו אישה וילדים, איזה כוס מים חמים, כוס תה, יש לו משהו את החיים. עבד אין לו כלום. אומר הקדוש ברוך הוא וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. אדוני, אתה לא היה לך שום דבר. אתה לא שווה שום דבר בלעדיי. וזה מה שאני נותן לך. רק עוד דבר אחד קטן, אני לא יודע שזה איזה זמן. על אותו עיקרון, זה פשוט, זה מתחבר. כתוב בפרשה של השבוע, כל המנה והיתום לא תענו. אם ענה תענה אותם, ושמעתי כי חנון אני. אתה יודע מה זה כי חנון אני? אומר הזה הרמב"ן יסוד. אומר הקדוש ברוך הוא, הרי יש מידת הדין, מידת הרחמים בעולם. כשאני עושה משהו טוב, אז גם עושה משהו רע, מידת הרחמים מוותרת לי. אומר הקדוש ברוך הוא, בן אדם שהתעלל ביתומים ואלמנות,
אז גם מידת הרחמים תהיה נגדו. אתה יודע מה זה? גם מידת הדין נגדו, גם מידת הרחמים נגדו? זה משהו לא נורמלי. יש לי שכן, רבאו נדמן זכרונו לברכה, הוא נפטר לפני 12 שנה על ידי המחלה. מי שמכיר אותו, זה ינטי שטר מכיר אותו טוב מאוד, נכון. הוא הלך פעם אחד עם הרב חיים קרייזברט. מישהו שמע פעם על הרב חיים קרייזברט? הרב חיים קרייזברט הוא בגיל 60 ומשהו, או 70 ומשהו, הוא היה מאוד חולה, והרופאים אמרו לו, ביי ביי ג'קסון. הוא בא לסטייפל זכרונו לברכה, ושאל אותו מה אני עושה. הוא אומר, המצב שלך מאוד קשה, אתה צריך משהו יותר חזק, מה זה משהו ממש חזק? הוא אומר לו, אתה יודע מה? אז מה אני עושה? הוא אומר, תעזור ליתומים ואלמנות. אז הרב חיים קרייזברט היה עושה ככה. הוא התחיל לעזור ליתומים ואלמנות וחי 25 שנה, רבותיי. הוא חי אחרי זה 25 שנה. ושימו לב מה שהיה עושה. כשהיה מגיע, כשהוא היה לא נותן לאלמנות להגיע אליו, הוא היה מגיע אליהם ונותן להם. עכשיו הוא נותן להם 10,000, 15, 20 אלף דולר. הוא היה נותן להם. לא כסף קטן. וכשיום אחד איזה אלמנה כל כך מהרה, אז היא התקשרה אליו שהיא צריכה להגיע אליו עכשיו. אז הוא אומר, אוקיי, תקחי, אל תבואי באוטובוס. תקחי מונית הלוך חזור, ואת תקבלי ממני 15 אלף דולר, פלוס 70 שקל, כמה עולה המונית. ותגידי מונית שיחכה לך. למה? כי אני צריך לבוא אלייך. הוא הרגיש, זה החיים שלי. את נותנת לי עכשיו, אתם נתתם לי 25 שנה בחיים. שימו לב מה קרה. רב חיים קרייז, מי שהכיר אותו, היה בן אדם שיודע, לא יודע עכשיו, לא שום דבר, רק את כל הבבלי והירושלמי, ארבעת חלקי שולחן ערוך, מדרש, ספרה, ספרי, הלכות, הכל ידע על הלשון שלו. גאון עולם, גאון עולם היה. יום אחד הרב אהרון לנדמן, זכרונו לברכה, הגיע ביחד איתו לבית של אלמנה בקומה רביעית. אז הוא אומר, הרב, תביא לי את הכסף, אני אלדת על זה. הוא אומר, מה, אתה רוצה לגנוב לי את המצווה? הלך, בין 82 הוא היה, 80-81, הוא הלך, עלה ארבע קומות ונתן לה את הכסף. כשנכנסו הביתה, פתאום רואים שכל הבית כזה, בדיכאון כזה, אתה יודע, העיניים כבויות, אנשים, אין, אתה יודע, הבית מוזנח כזה, כי אין חיים בבית. אז רב חיים מתיישב, רואה איזה ילד, בוא קורא לו, שם אותו על הברכיים, אומר לו, איך קוראים לך? דוד, דוד, תגיד לי, מה השם אמר לנוח? התחיל לשאול אותו כמה שאלות פשוטות. והילד עונה לו, והאלמנה שומעת, גדול הדור, גדול הדור, יהודי שיודע את כל התורה כולה, שואל את הבן שלה שאלות, והבן עונה בשטף, אתה יודע, פתאום אתה רואה שהעיניים שלה מתחילים להתדלק, ואז הוא אומר לה, איזה תלמיד חכם הוא רוצה. אתה יודע מה, פתאום אתה רואה שהראש מתרמם, אתה יודע, והאחים והאחיות מסתובבים ככה, ואז הוא אומר לה, אפשר לקבל איזה ברכה, משהו, ושמחה, נתנו לו עוגה וקוסטי, לוקח את הכוס ואת העוגה, מברך ברון נרונו, איזה עוגה, מה תעשית? אמרת לו, כן. מסתכל ככה, כן? אמרת, תראי, אני כזה עוגה, לא טעמתי בחיים שלי. אני חייב שאשתי תכין לי כזה עוגה, רק כזה עוגה, אני לא רוצה לאכול משהו אחר יותר. תעשי לי טובה, תביאי לי את המתכון. לוקח עט ונייר, וכותב, קילו קמח, אבקת אפייה, כמה סוכר, ושאבוי. איזה עוגה טעימה. אומר הרב לנדמן זכרונו לברכה, כשיצאנו משם, יצאנו מבית המשתה, מבית שמחה. הוא אומר, הילדים כולם היו בשמחה. שיניתי את כל... גדול הדור, אומר, איזה עוגה טעימה, תביא לי ומתעניין והכל. אתה יודע מה זה? זה בעצם כל אלמנה ויתום בדבר הזה. אגב, אחד הדברים הראשונים אומרים ש... מה זה אלמנה ויתום? זה לא רק אלמנה ויתום. גם בן אדם חדש שמגיע לישיבה, ועומד בצד, לא יודע, אתה יודע, פעם אחת אני ראיתי בן אדם הגיע לבית כנסת. סליחה, זה לא בן אדם, אני הגעתי לבית כנסת. אז מה, התיישבתי? ניגש אליי איזה אחד, סליחה, זה המקום שלי! הסכמתי ויצאתי. טוב, לדאבוני אין לי הרבה בושה, אתה מבין? הסכמתי ועברתי מקום. אז הבן שלו אומר, ככה הבן שלו, הוא אומר, קובע מקום לפילוסוי, קובע מקום לפילוסוי. בן אדם מגיע לבית כנסת, מתבייש, מתיישב לך על המקום, אתה אומר, תעוף לי מהמקום שלי, שימצא מקום אחר. זה בעצם, זה כל המעלה, אתה לא יודע, מה זה אלמנה ואתום? זה insecure, הם לא בטוחים בעצמם, רבותיי, זה בעצם, זה באותו גדר, אם תלמיד חדש מגיע בישיבה, בן אדם שנכשל בלימודים, בן אדם שלא מציע, יש עניין של לעזור, ומי שעוזר, תאמינו לי, שבעזרת השם יעזור למי השמיים. תזכו לשנים רבות, שבת שלום. אמן.